ולכן נגלה לכם שאיש היין של עיתון הארץ, דניאל רוגוב, מוציא מדי שנה את המדריך הישראלי ליינות, ובו הוא קובע איזה יקב הוא הטוב ביותר, ואיך יודעים מה היין הכי מתאים. לרוגוב דעה מפתיעה בעניין. עידית הברפלד פגשה אותו ביקב בשער הגיא. smell it. כל זה אתה טועם ביין? כן. את העשב ואת ה... בהחלט שכן. וגם כשאני הולך ברחוב או בכפר, טועם כל דבר, if it's not poison. הסווי טיבול, השמש, הדשא של הים התיכון, זה הפלוס הגדול שיש לנו כאן. לפני 10 שנים לא יכולתם למצוא בקבוק יין ישראלי אחד במרתף היינות הפרטי של דניאל רוגוב. לפני 7 שנים הוא התחיל לכתוב את המדריך השנתי ליינות ישראלים, והשאר היסטוריה רחוקה. לפני 7 שנים היו 6 יקבים גדולים, 3-4 בינוניים, ואולי 12 קטנים. היום יש יותר מ-220 יקבים בארץ. חלק מהם עושים יין רע. אבל יותר ויותר ויותר עושים יין טוב ומעניין. בוקר חם, יום אביב נחמד, שישבתי לי עם הכוס ביד. באזור בית שמש והרי יהודה מרוכזים כמה עשרות יקבי בוטיק שנפתחו בשנים האחרונות, ולשם רוגוב לוקח אותנו כדי לנסות ולהסביר לנו איך מדרגים יין. אחים פלאם והאבא שלהם, אנשים מהנחמדים להפליא בארץ, אבל זה לא אכפת לי. אני לא כותב על האישיות שלהם, אני לא כותב על ההיסטוריה שלהם, אני כותב על דבר אחד, מה יש לי בתוך הכוס. זה יהודי לריזרב, כבר מהגנב אנחנו רואים. רוב הזמן שאני בא לבקר ביקב, יש להם את כל היינות שהם רוצים שאני טועם. לזה אני מבקש להוסיף עוד כמה יינות שהם לא נותנים לי לטעום. אנחנו בודקים את הצבע, אנחנו בודקים את הריחות, אנחנו רוצים את הטעם כמובן. אם זה חלק, אם זה לא חלק, אם זה יותר מדי עץ, אם זה פחות מדי עץ. כשאני טועם בבית, אני טועם עיוור. את יודעת מה זה עיוור? לא. עיוור שמישהו פותח את הבקבוקים בשבילי בחדר א'. הם שמים את כל היינות בכוס עם מספר. כן. אין לי מושג מה אני שותה. זה לוקח את כל הסטריאוטיפים וכל התקוות שיש לך בצד. אנחנו צריכים כל הזמן פידבקים, כי בעצם יש איזשהו מצב קיצוני שאנחנו טועמים כל היום את היינות שלנו, ואנחנו בסוף גם לא מזהים את הדפקטים ביינות שלנו. אני הסנוב הגדול ביותר ביין בארץ, ואני לא מתבייש להגיד, היין הטוב ביותר בארץ, זה יין שאת אוהבת ביותר. לחיים, למנוחה ולהתראות מירושלים.